אחד התחומים שכולנו מתמודדים בו זה הבית. הבית היהודי למעשה בבחינה מסוימת, כמובן שיש בו הרבה צדדים, הרבה בחינות, אבל אחד הבחינות של הבית זה ההתמודדות. העבודה על המידות בעיקר היא בתוך הבית. אם זה בין בעל ואישה, בין הורים לילדים, מדוע? מכיוון שבאופן טבעי המשפחה הקרובה, קרובה אלינו, כאשר יש משהו שלא נראה לנו, משהו שלא מסתדר, זה גורם לעולם הרגשי שלנו להתעורר בעוצמות מאוד גדולות. זה מה שהמטפלים קוראים לזה הצפה רגשית. פתאום אנחנו מרגישים בעוצמות מאוד גדולות, לפעמים כעס, לפעמים הקפדה, לפעמים קינה, לפעמים עצובים, לפעמים כועסים. ברוך השם, יש תחום נרחב של הצפות רגשיות. צריך לדעת כלל גדול מאוד שכתוב בספרים הקדושים. בשעה שאנחנו מוצפים רגשית, מה שאנחנו נחשוב, מה שאנחנו נחליט באותו זמן, זה לא אמת. זה כלל גדול מאוד. כאשר אדם, מה האמת, לא בהכרח אנחנו יודעים, אבל לפחות אנחנו יכולים לדעת דבר אחד, מה לא אמת. מה לא אמת? מה שחשבנו בשעת הכעס או הקפדה או העצבות. מה שאדם חושב בזמנים האלה, זה בוודאי טעות. מה נעשה? אחת העצות היסודיות ביותר בזמנים האלה, במצבים האלה, זה שאדם משתדל מאוד מאוד לשתוק. השתיקה היא מרפאת את המצב הזה. נכון, ההצפה הרגשית רוצה לגרום לנו לכעוס, לצעוק, להקפיד, להגיד את כל הטענות שבעולם. זה רגש חזק מאוד ועוצמתי מאוד שמתעורר בתוכנו. אבל כמה שביכולתנו, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד. העצה לא לדבר בזמן הזה, במצבים האלה. למה? כי מה שנדבר זה שטויות. היה זוג שהכרתי אותם, אז הבעל היה אומר לי, אשתו, הוא ידע את היסודות האלה. אז פעם הוא סיפר לי שהוא כל כך היה כבר במצב של התלהמות והתרגשות פנימית, שהוא הרגיש שהוא לא יכול לשתוק. אז הוא אמר לי, אשתו, אשתי, עכשיו אני הולך לדבר, אבל אני כבר מודיע לכם מראש, כל מה שאני אגיד לך זה שטויות. זה גרם לשניהם לפרוץ בצחוק וזה ימתיק את הכל. אז העצה זה להשתדל מאוד לשתוק. זה עצה אחת. עצה נוספת להשרות שלווה בתוך הבית זה להתרגל ללכת עם עין טובה. מה זה עם עין טובה? ללמוד להסתכל על הנקודות הטובות, על המעלות שיש באנשים שחיים איתנו בתוך הבית. אם זה בין בעל ואישה, הבעל מסתכל על הנקודות הטובות שיש באישה, האישה לומדת להסתכל על הנקודות הטובות שיש בבעל, ההורים ביחד על הילדים שלהם, לראות ולזהות את הנקודות הטובות, את המידות הטובות, את התכונות החיוביות, מעשים טובים שיש להם, ועד רבה להאיר את זה בתוכנו. מדוע? כי העבודה של היצר הרע זה להגביר את השליליות, את הראייה השלילית. היצר הרע עובד איתנו תמיד לראות, גורם לנו לראות בזולת את השלילי. ואם זה אנשים קרובים אלינו, הוא מעצים את זה מאוד, לראות את השליליות שבהם. לכן העצה השנייה להשרות את השכינה, את השלווה, את השמחה בבית, זה להתרגל, להסתכל בנקודות טובות, במידות טובות, בדפוסי התנהגות חיוביים.